מחיאות כפיים קורות. טוב, שלום. וואי, זה מרגיש כמו... ערב טוב, קיסריה. קוראים לי יובל בחר. אני במקצועי פסיכותרפיסט קוגניטיבי התנהגותי, זה שם ארוך. אני עוסק גם בפסיכולוגיית ספורט ובאימון מנטלי. ובאתי היום לדבר איתכם על הדברים שאני עושה, מתוך הבנה והנחה שיש הרבה ממשקים בתחומי התוכן האלה לעולם האג'ילי. ואני רוצה ככה להתחיל דווקא במשהו ש... מאפיין, אני חושב, את ההתחלה של מה שעניין אותי. אני לא יודע למה, אבל לפעמים אתם יודעים, אתם מסתכלים אחורה על למה אתם עושים כל מיני דברים, ואיך הגעתם למקום שאליו אתם, שבו אתם נמצאים היום. אז אני זוכר את עצמי מגיל אפס, אולי בגלל המורה הזהבה שלימדה אותנו על השואה, שואל את עצמי את השאלה, למה אנשים מסוימים, בסיטואציה של קושי, מתמודדים עם משהו באופן מוצלח, ולמה אנשים אחרים מתמודדים עם קושי באופן אחר, באופן לא מוצלח. לימים מצאתי את עצמי מתעסק ב... עושה תואר שני בפסיכולוגיה, ומתעסק בעולם תוכן די אינטנסיבי שקשור בטראומה ובחוסן, חוסן מנטלי. ובעצם הדבר שעניין אותי היה השאלה ששאלתי את עצמי, והשאלה שחוקרים שואלים את עצמם זה, מהם המרכיבים שמאפשרים או גורמים לבן אדם להיות חסין מבחינה נפשית? אחד הדברים המעניינים שקרו במחקר לאורך הדבר הזה היה סביב החבר'ה האלה, החיילים אמריקאים, שנת 1951, נפלו בשבי במלחמת קוריאה, וזה היה המחקר הראשון בעצם שעסק בשאלה, מה קורה לאנשים בתוך תנאים של תנאי קיצון. הייתה קבוצה של אנשים שחלקם באמת השתחררו מהשבי וחייהם נגמרו, הם לקחו תרופות כל הזמן, וחלקם האחר חזר והתנהל באופן רגיל. ואז ניסו לעשות איזשהו מחקר שמאבחן ומנסה להבין מהם הכלים המרכזיים שאיתם האנשים השתמשו בסיטואציית קיצון הזאת. יש רעיונות? מה אתם חושבים? מה היה הדבר שעזר להם לשרוד, או מה? עמידות, כן. זה, אבל מה מייצר עמידות? מה זה הדבר שמשתמשים בו? מה מחכה להם אחרי? אוקיי, עוד? מה? הדחקה, אוקיי, עוד? גנטיקה. אני אוהב את המילה גנטיקה. זה גנטיקה, כשאנשים אומרים, זה האופי שלי, זה גנטי, אין לי מה לעשות עם זה, נולדתי ככה, כאילו. כן, אוקיי. אז זה מחבר אותנו בעצם לאחד החוקרים המאוד מאוד מהותיים ומאוד מרכזיים בחקר, בעצם אחד הדברים שאנחנו יודעים שהוא key factor ביכולת של אדם לשרוד, ביכולת של אדם להתמודד מול קושי, זה המיינד, זה התודעה שלו, אוקיי? מכירים? נכון, יפה מאוד. אז הבודה, הבודה היה נסיך סידהרתה שיצא כדי לפתור את הסבל. סידהרתה היה נסיך שגדל בתוך ארמון, ואבא שלו לא רצה שהוא יראה שום סבל. כל חיה שמתה הוא ישר פינה, כל העלה שנפל מהעץ הוא ישר פינה. בודה הרגיש שמשהו לא בסדר, זאת אומרת שהעולם לא מתנהל באופן כזה. הוא החליט שהוא יוצא למסע ומחפש את האמת. הוא יצא החוצה והוא פגש קבצנים, והוא פגש חולי, והוא פגש מצורעים, והוא פגש כל מיני אנשים, וזה ככה הלם בו. והוא נשבע שהוא מגלה את הסיבות לסבל ואת כל האפשרויות לצאת מתוך מצב של סבל, ואז הוא בעצם התחיל לחקור את התודעה של עצמו, לחקור את האופן שבו הוא מסתכל ותופס את העולם. הדבר המרכזי שהוא גילה היה הדבר שהוא קרא לו היאחזות, attachment. לא ניכנס לזה, אבל זה אחד הדברים שבעצם הבודה גילה שהאחזות שלנו בדברים מייצרת הרבה מאוד סבל. אני קופץ קצת לכמה שנים אחר כך, איש יקר בשם אהרון בק, פסיכולוג אמריקאי, שבעצם פיתח גישה שבה אנחנו משתמשים, והיא נקראת הגישה הקוגניטיבית התנהגותית.
בק היה פסיכואנליטיקאי, שמי שמבין קצת בתחום, זה הספות וזה שאתה יושב ומשלם 400 שקל כפול 5 פעמים בשבוע. כולנו יכולים כמובן לעמוד בזה, באורח החיים הזה. ואז הוא גילה כל מיני דברים שהוא לא ככה מבסוט מהאופן שבו הדברים התקדמו. במוחד הייתה לו איזה פציינטית והוא שאל אותה, פתאום בא לו איזה הברקה, הוא ראה שהטיפול לא מתקדם, ואז הוא שאל אותה, תגידי, קורה לך שאת חושבת כל מיני מחשבות על עצמך? הפציינטית פתחה עיניים ואמרה לנו, בטח, אני כל היום חושבת רק על הדברים האלה, זה מטריף אותי, זה מוציא אותי מדעתי. ואז הוא פתאום הבין והוא גילה שמה שאולי נראה לנו היום די הגיוני, שהמחשבות האלה, המחשבות האוטומטיות, הקולות שנמצאים לנו בראש כל הזמן, המחשבות התורדניות האלה, הם בעצם אחד מהדברים שגורמים לנו לתפקוד לקוי או לתפקוד שהוא תפקוד מיטבי. ואז הוא פיתח גישה שהיא מתייחסת לקשר בין המחשבות, ההתנהגות והאופן שבו אני מרגיש. בואו ניקח דוגמה ככה שתהיה לכם מאוד מוחשית, תראו כמה מחשבה אוטומטית יכולה לשנות את האופן שבו אנחנו תופסים דברים. התקשרתי לאשתי, פעם, פעמיים, היא לא עונה. מחשבה אוטומטית? מה? קרה משהו, אוקיי, קרה משהו. מה אני אעשה? מה אני ארגיש? לחץ, חרדה. מה אני אעשה? קשר עוד פעם. אוקיי, עוד פעם היא לא ענתה לי. עוד יותר, נכון? מעגל שהולך ומחזק את עצמו. זאת המחשבה. סצנה מספר 2, התקשרתי לאשתי, לא ענתה. מחשבה אוטומטית? עסוקה, לא יכולה לענות. איזה רגע שזה יעשה? ניטרלי, אוקיי? איזה התנהגות זה יעשה? שלח לוואטסאפ, אוקיי. חרדה חוזרת, אה? כן, אוקיי. אז המעגל הזה בעצם זה המעגל שמתאר את המודל הקוגניטיבי, שהוא בעצם אחראי על האופן שבו אנחנו תופסים את המציאות, והוא זה שמשפיע על התפקוד שלנו ועל איך שאנחנו מרגישים. איך זה רלוונטי לנושא של פסיכולוגיית ספורט? בספורט, כמובן, כמו בעולם שלכם, יש לנו מטרה, אנחנו רוצים להשיג הישגים, אנחנו רוצים לנצח, אנחנו רוצים להיות הכי טובים שאנחנו יכולים. יש הרבה מאוד מרכיב שהוא מרכיב לחץ, יש ספורט שהוא ספורט אישי וספורט שהוא ספורט קבוצתי. ובעצם מה פסיכולוגיית ספורט מתעסקת בו? פסיכולוגיית ספורט מתעסקת בעצם בהכנה מנטלית לקראת תחרויות, אוקיי, דמיינו אולימפיאדה, מלחיץ. אז יש אספקט אחד שאנחנו מתעסקים בו, זה המרכיב הפיזי, אוקיי? להיות הכי טוב מבחינת הכושר הגופני. יש מרכיב אחד שזה המרכיב הטקטי, זה בעצם איך אנחנו מתמודדים ונהיים הכי מקצוענים בענף ספורט שבו אנחנו עוסקים. והמרכיב השלישי זה המרכיב המנטלי. זאת אומרת, מה קורה פה בראש, איזה מחשבות יש לי, איך אני מכין את עצמי באופן הכי טוב לאירוע, כדי שאני אעשה אותו בצורה הכי הכי טובה. אוקיי? הדבר השני, וזה הדבר שככה, נקודת המשק הכי בעיניי רלוונטית למה שאנחנו מדברים, זה הנושא של תחקור עומק. מה שאני עושה זה בעצם עובד עם ספורטאים ובעצם מנתח תהליכים אחרי שהם קרו. אנחנו מצלמים תחרויות, אנחנו מדברים על משחקים, אנחנו מדברים על אירועים ומנסים לראות מה קרה שם, למה דברים קרו כפי שהם קרו, למה הפקעת, למה פספסת, למה חלמת, למה התנהלת בצורה מסוימת. מתוך המודל הקוגניטיבי שאותו דיברנו קודם. עוד מה שאנחנו עושים זה ויסות לחצים, הנושא של עוררות והאופן שבו אני נמצא במצב של פיק פרפורמנס, זאת אומרת במצב חד אבל לא חרד מדי. הצבת מטרות, אימון קוגניטיבי, אין לנו זמן ככה להתעסק בכל אחד, אבל אלו הדברים שאנחנו עובדים עליהם באימון שהוא אימון מנטלי, אני עם כל שנייה שיורדת ככה נהיה יותר לחוץ. כן. ובעצם מה אנחנו עושים? אנחנו עושים בתהליך הזה, הרבה פעמים בעזרת וידאו, אנחנו מצלמים משחקים, מצלמים תחרויות, מצלמים אימונים, ועושים תחקירי עומק. מנסים להבין למה דברים קרו כפי שהם קרו. ומה היו התנאים הסביבתיים, אוקיי? אם אנחנו מסתכלים על המגרש, על משחק בית, משחק חוץ, מה היו התנאים התוכשיים, באיזה מצב מנטלי אני הגעתי לתוך הדבר הזה, האם הגעתי אחרי הפסד, האם הגעתי אחרי ניצחון, האם בדיוק החברה שלי עזבה אותי, האם הייתי מדוכא, האם הייתי מאושר, אוקיי? מה היה המצב המנטלי שלי? מה המצב הבין אישי, אם אנחנו מדברים על קבוצה? איך אנחנו, מה המצב הקבוצתי? האם הקבוצה היא קבוצה שהיה שם איזשהו משבר? האם הם רבו? אוקיי? כל הדברים האלה. ודרך זה אנחנו מגיעים בעצם לאופן שבו אנחנו מבינים את הקשר בין
מימד המנטלי למימד של התוצאה. בעצם מהו הדבר שעל מנת להיות במיינדסט מתאים לתהליך של רטרו אנחנו צריכים לעשות? הדבר הראשון זה בעצם לאפשר לעצמי להיות פגיע, לאפשר לעצמי להסתכל על הדברים שעשיתי ברמה פנומנולוגית, להסתכל על התופעות כפי שהן היו, כמו שהבודה דיבר עליהן, ולהיות, להביא את החולשה שלי ולהגיד, אוקיי, זה מה שקרה, בוא נתבונן על זה, בוא ננסה להבין מה זה. הדבר השני זה לנהל את השיחה ללא שיפוט וללא ביקורת. אני מסתכל על הדברים כפי שהם קורים, כמו חוקר של מסתכל על נמלים ומתבונן באופן שהנמלים הולכות. הוא לא אומר, הנמלה הזאת טובה, הנמלה הזאת עצלנית, הנמלה הזאת עצה, הנמלה הזאת. הוא מסתכל ומנסה להבין את התופעה. אנחנו רוצים להגיע לשורש הבעיה, מושג שנלקח מעולמות של הניהול סיכונים, מה שנקרא root cause analysis, מהו הגורם הבסיסי שבגללו קרו כל הדברים האלה. והדבר הנוסף הוא עמדה, mindset שהבודה הגדיר כ-beginner's mind, תודעת התלמיד, תודעת המתחיל. בעצם אנחנו נעים בין מצב שבו אנחנו יודעים ואיננו יודעים, יודעים ושוכחים, יודעים ושוכחים. אם אני בא לתוך אירוע של תחקיר ואני יודע בדיוק מה קרה, למה זה קרה, למה עשית ככה, למה לא עשית ככה ולמה הייתה פשלה, אין שם שום עניין, אין שם שום יכולת להבין ולבנות את באמת הבנה המעמיקה של הדברים. אבל אם אני בא ריק, אם אני בא מתוך מצב שבו אני לא יודע ואני נמצא במיינדסט של תודעה של מתחיל, למרות שיש לי הרבה ניסיון, יש לי שם אפשרות למצוא דברים חדשים שיופיעו. העמדה הנוספת היא עמדה של רצון להשתפר כל הזמן. אני רוצה להיות יותר טוב ממה שאני, בכל זמן. אין לי איזושהי תוצאה שהיא תוצאה מדידה ואני אומר, הגעתי. אני עד סוף חיי רוצה להמשיך ולהשתפר בכל מה שאני עושה. אוקיי? זה לא נגמר אף פעם. והדבר האחרון זה לחפש אחראים ולא אשמים. אני רוצה להיות במקום שבו אני רואה למה הדברים קורים ומי אחראי לזה, לא מי אשם. זהו, יש לנו זמן לדוגמה? דנקו? לא. סורי. To be continued. תודה רבה.